שוב לא נותנים לנו לעשות את העבודה שלנו. מה קרה? עוד צו איסור פרסום עכשיו על העניין הזה עם איש התקשורת שחשוד באונס. כן, באמת טיפשי. מה עם זכות הציבור לדעת? חופש העיתונות, חופש הביטוי, עקרונות הדמוקרטיה. כן, זה הרי אפילו לא פוגע בביטחון המדינה. וואלה, זה באמת לא מעניין. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמגלה לכם הכל, בלי צנזורה, בלי גבולות ובלי עובדות. ונפתח בכמה ידיעות. הליגה הערבית אומרת כי יש לכבד את המפגינים בסוריה ולא לראות להם בחזה. ככל הנראה, בשאר אסד יקבל את עמדתם ויחזור לירי המסורתי בגב. החמאס ואבו מאזן הגיעו להסכם. על פי הטיוטה, יהיה ביניהם שיתוף פעולה כלכלי, כאשר הרשות תטפל בפיתוח והחמאס בגבייה, ושיתוף פעולה ביטחוני, כאשר הרשות תרצח מתפללים יהודים, והחמאס ייקח אחריות. השר בנימין בן אליעזר אמר בזמן ביקור במימונה, כשריחפתי בין חיים למוות, חלמתי על מופלטה. המערכת אמרה בתגובה, זו תמונה מרגשת שקשה לדמיין, אני לא מאמינה שפועד ריחף, אפילו בחלום. בית המשפט קבע כי הנאשמים ברצח אריה קרפ אינם אשמים ברצח, אלא לכל היותר בהריגה. שלום לשופט נתן מעופף. בסדר, אני מרשה לך לדבר ואחרי זה הסנגור. אני לא הסנגור. מה, אז אתה שרת התימני? ממש לא. לא, אין לי דבר וחצי דבר נגד תימנים. אגב, בעיניי זה גזע מכובד. לעתים אני אף מחליף הלצות עם השרת שלנו. אפילו קורא לי בשמי הפרטי. רצינו לשאול אותך על פסק הדין. למה הריגה? תראו, מדובר בסך הכל בנערים בני טובים. אחרי הכל, מה הם כבר עשו? הרגו בן אדם במכות. בסדר, הרגו, אבל פרופורציות, הם זרקו נעל על שופטת. טוב, לא צריך לתת מיד דוגמה קיצונית כל כך, אבל בכל זאת. חוץ מזה, הייתה התגרות בוטה מצד הקורבן. לפי כל הסימנים, מדובר במקרה קלאסי של ישנואיזם. מה זה ישנואיזם? כל העניין הזה שמישהו ישנו. זה ידוע שזה מרגיז אנשים ממוצא אתני מסוים ורגיש במיוחד. אתה מתכוון ל... צעירים. צריך לנהוג בשכל ישר. אם תראה שור, אתה דווקא תנופף לו בבד אדום. אם תראה צעירים, רגישים, אתה דווקא תהיה ישנו. איפה המחשבה? יש בזה משהו, ועוד אחרי הנכבה. אתה רואה, אפילו הטובעת חושבת כך. אני לא הטובעת. אז למה את מאופרת? את קצרנית? לא, אנחנו סתם, אנחנו בני אדם. בני אדם, בני אדם, אני שמעתי עליכם, זה לרתק, אתם נראים בדיוק כמו עורכי דין, עם ראש וידיים. יש לכם גם חלק תחתון. כבוד השופט, הם הרגו בן אדם במכות. כי הוא תקף ראשון. מה? היו לנו עדויות על כך, שהוא שוב ושוב התגלגל על הארץ ונגח עם הראש שלו בנעליים שלהם בשעה שהם עמדו מעליו חסרי אונים. הוא גם העליב אותם בכינויי גנאי גזעניים. הנה זה רשום לי פה. איך הוא אמר? איי, איי, איי. ויפה לי לקרוא לאדם איי. בקיצור, גזענות לשמה. האמת, מגיע להם פיצויים. כבוד השופט, נשמע לי שיש פה שיקולים לא משפטיים ואולי אפילו לחצים חיצוניים. זו אפשרות ואנחנו נבדוק אותה. או שהשופטים סתם מטומטמים. זו אפשרות ואנחנו נבדוק אותה. סקר במצרים מראה ש-54% מהתושבים בעד ביטול הסכם השלום עם ישראל. עם זאת, אמינות הסקר הוטלה בספק מאחר וטרם נתגלה מקום המסתור של 46% הנותרים. האקרים פלסטינים פרצו לאתר של פעילי קדימה והשחיתו אותו. במפלגה הגיבו בביטול ואמרו, לא נורא, ממתי אנחנו מתרגשים מדברים מושחתים. קשיש בן 92 נעצר לאחר שנהג בניגוד לכיוון התנועה על נתיבי איילון. להגנתו אמר, מיהרתי למסיבת יום הולדת של חבר בבית החולים איכילוב. השוטרים שחררו אותו לאחר שהבינו שהוא אכן נמצא על הדרך המהירה ביותר לאיכילוב. שלום ילדים. היו היה נשר שמצא בהרים מקום להקים בו קן חמים. גבוה ורחוק, רק הוא והשמיים, ולבני משפחתו אוויר הרים ומים. אך בני אדם הגיעו תוך זמן קצר ונשאו מבטם בכעס לא נסתר.
נשר הוא מטרד. למה על פסגת ההר הרם? ההר הזה שלנו, כמו כל מקום בעולם. עד מהרה ניסו למעלה לטפס. השליחו אבנים ואף ירו בלי להסס. פעם פעמיים גם שרטו לו את הכנף, אך הוא נשאר שלב ולא תקף. ומדוע לא הגיב להתגרות חסרת הפשר? כך הסביר, עליי לשמור על תואר הנשר. ככל שהבליג, כעסם גבר, והפיצו סיפורי זוועות. אמרו שהוא טורף ילדים בלילות, ובנו גשר ארוך להגיע אל הקן, ולהיפטר אחת ולתמיד מהאוף המעצבן. הנשר שלנו היה בחור רגיש. הוא יכול היה לנקר אותם, אך לא רצה לפגוע באיש. לכן, כאשר קרבו עם לפידים על הגשר, פינה את הקן למקום גבוה, ושמר על תואר הנשר. עבדנו לשווא! הוא עשה זאת בכוונה! זעקו בני האדם וחמתם בערה. הביאו מסוקים, אש ואשן! נחסל את כל ההר עם הנשר הגזען! גם החיות בסביבה התחילו עליו לזעום. בגללך אי אפשר לחיות כאן בשלום. תן להם כבר איזה רגל או כנף, ואם ירצו, תן להם מקור עכשיו. והחליטו בהצבעה שפסגות הערים הן בכלל לא מקומם הטבעי של נשרים. בני אדם תמיד עפו שם, צדקתם זועקת. טוב, אולי זה לא נכון, אבל העיקר שיש שקט. הנשר הבין סוף סוף שהוא לא בסדר. אם כולם כך אומרים, כנראה צודק העדר. במלמול של סליחה על הצרות שגרם, התעופף לחפש מקום אחר בעולם. הוא עדיין מסתובב לו אי שם, אך בלי קשר, הוא נורא גאה ששמר על תואר הנשר. נסיים בידיעה משמחת. ישראל סיימה להעביר לסוריה 12,000 טונות של תפוחי עץ. הפירות האיכותיים הועברו דרך מעבר קונטרה, ורק בישראל נותרו עדיין מספר תפוחים רקובים. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה.